איזה כיף, סרטון ההייט הראשון שלי, וואו! ברוכים הבאים לעוד סרטון של ניסן, הצופה היחיד והבלעדי של הערוץ הזה. היום אני רוצה לדבר איתכם על סרטון שעשה אחי אדיר בערוץ החדש שלו. ובסרטון הראשון שלו הוא החליט שהוא עושה הייט נגדי, ופותח אותו על הייט. אז אני לקחתי את הפנימים מהסרטון הזה, ואני הולך להסביר אותם בסרטון הזה. הסרטון המלא יופיע לכם כאן למטה. שתבינו, הוא עשה את הסרטון הזה קיר לידי. אז כנראה מה שבפנים מול פנים לא נסביר, יוטיוב יעזור לנו. אז יאללה. 24/7, I want you here, I hope you feel the same way. עשיתי פעם סרטונים עם אח שלי, ואח שלי החליט להעיף אותי מהערוץ שלו, עקב בגלל שאח שלי הקטן השתתף באיזה סרטון, לא משנה דברים כאלה. תשארתי... בוא נסביר. א', זה כן משנה. ב', הם היו אמורים להשתתף במשחקים שאני ארגנתי, כל מיני משחקים קלים כאלה, סתם, כאילו בשביל הכיף של זה את הגיל, בוא צריך לזהות גילים של זמרים מפורסמים, ומי שצודק מקבל נקודה, ועשיתי או לא עשיתי. כמו שכל יוטיובר עושה, כי גם אני ארוץ בלי תוכן כמו כולם, זה לא חדש לאף אחד. שכחתי דבר אחד, הם תחרותיים, והתחרותיות הובילה למה שנקרא אלימות. אני לא מוכן שבסרטונים שלי תהיה אלימות. אז קיבלתי החלטה לא לעשות איתם סרטונים, עד שהם ישלימו. וברגע שהם ישלימו וירגעו הרוחות, נוכל לשבת ביחד. מחדש לסרטונים אחרים. אתה רגיל בין אחים, לא משנה, אתם לא צריכים לדעת את כל זה. מה זה ריבים בין אחים? אין חיה כזאת אצלי. אתם אחד בין 20, אחד עוד מעט 18. בוא קצת ניכנס לפרופורציה, קצת. החליט להעיף אותי מהערוץ שלו, הוא החליט לעשות רק לעצמו את היוטיוב. לא פינה ולא כל המקומות שלי. אז עכשיו מה שנשאר לי לעשות ערוץ משלי. ערוץ שלי לעצמי? מתי אמרתי דבר כזה? אני תמיד אוהב לשתף ולעשות דברים תמיד עם עוד אנשים, כי זה תמיד יותר מעניין. ואין לי בעיה לשתף אתכם בסרטונים. אני אומר שחלס לחבס את הכביסה בחוץ. ואני רוצה שאתה ואחיך תשלימו. כל כך קשה. הוא אמר לי, לא רוצה לעזור לך, אני עכשיו עורך, עושה את הסרטונים ועושה הכל. תפרגנו קצת, תפרגנו. וזה הסרטון הראשון של הערוץ. ואני מקווה שהערוץ הזה יתקדם. אני שמח שפתחת ערוץ חדש. מאחל לך בהצלחה מכל הלב. תמיד יותר עניין זה תמיד יותר כיף. ואני חושב שבמקום, אבל דעה שלי, במקום להתפצל ולהתחיל כל פעם לפצל, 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 בואו נעבוד ביחד, נעשה סולחה, וזהו. אני מוכן לתעד את זה, אוקיי? אוקיי. אז יאללה, מספיק עם הדברי סטנה, בואו נשלים, מספיק, חלס, ושנעשה עוד סרטונים, ואני רוצה שתגיבו לי פה למטה בתגובות, אם מה שעשיתי היה נכון. אם כן, תנו לייק. ואם לא, תגיבו איך הייתי יכול להתנהג אחרת לי. ועד הסרטון הבא, יאללה! אז מה קורה חברים? ברוכים הבאים לעוד סרטון.